אליי כבר, נו, אני כפור. תעברו אליי, בטח, מה אכפת לכם? אתם שמה באולפן, לא אכפת לכם, יונית לוי יושבת לה שמה, נעים לה, יעקב אילון, מה אכפת לכם? שמה, נכון? אבל אני בקוטלר, יושב באולפן, אבל אנחנו קופים פה כל החזאים. על מה למדתי תואר ראשון? על מה? בשביל לצאת לרחוב ולקבל דלקת רחוב או דלקת ריאות, מה שנכון? כן, שלום לך יעקב. ובכן יעקב, אני נמצא כאן בתל אביב. כמו שאתה רואה, מזג האוויר, הסופה שהבטחנו, קיימנו אותה. אני יודע שרבים מכם הרימו גבה, הפיפו גבה, וכרגע לא נשארה להם אפילו גבה. ובכן, הרוח פה נתפסה כמעט על מהירות של 170 קילומטר לשעה. לא רק שהיא נתפסה על מהירות, אנחנו גם העברנו אותה ינשוף את הרוח, וכנראה שהרוח תצטרך לתת את הדין בבית המשפט. ובכן, מחר יתקיימו הלימודים כאן כסדרם. אנחנו מבקשים מההורים, כאן כל המחלקות העירייה מבקשים מההורים פשוט להוציא את הילדים מחוץ לבית, והילדים יגיעו ישר לבית הספר. אז אני מחזיר אליך את השידור, אני לא חייב להחזיר אותו, אני פשוט שם אותו והוא יגיע לך עם הרוח. תודה רבה יעקב.